שושנה הייתה חברה יקרה וקרובה אליי במשך 61 שנים. מאז הכרנו באוניברסיטה בירושלים, דרך מגורנו בחיפה ודרך מגורנו באזור המרכז. אנחנו גידלנו את הילדים יחד, חווינו הרבה מאוד חוויות ביחד, וריחלנו על דברים שעומדים בתחתיתו וברומו של עולם. אנחנו נפגשנו כל שבוע בבריכת האוניברסיטה, והיינו שוחות ומדברות על נושאים ספרותיים שונים. בין השאר סיפרתי לה שאני עוסקת בהפקת סרטים, ואני שכנעתי את שושנה לבוא להצטרף אלינו לחוג בהרצליה. כששושנה התחברה בגיל 75 בערך לטלוויזיה הקהילתית של הרצליה בהמלצתי, בגלל המנחה הטוב שלנו ישי ובגלל הקבוצה הנהדרת שקיימת שם, השתלבה מאוד מאוד יפה בקבוצה. היא מהר מאוד ניסתה ללמוד צילום וידאו והשתמשה בזה כשיצרה את הסרטים שלה. היא מאוד מאוד אהבה לצלם טבע, היא צילמה אותו גם בארץ וגם בחול, ואחד הסרטים שהיא יצרה זה טיול קטן שמראה את הנופים של פארק הירקון. על גבעת הדשא במערב אל ההר עלינו, את הים ראינו ומשם ירדנו בדהרה. צב זקן פגשנו בדרך, בית ענקי החזיק על גב בתהלוכה נהדרת, אלף נמלים נשאו. עייפנו והביתה שבנו, שמש כבר יורדת ומאוחר, רק בתוך הדשא כלנית לוחשת שובו בשלום ניפגש מחר, שובו בשלום ניפגש מחר. שושנה השתמשה בכישורה לשוניים, וכשהייתה צריכה לראיין מישהו, היא עשתה זאת בצורה מאוד אינטליגנטית ומעניינת. למשל בסרט תמתה לאירוני על הספרים שהיא כתבה. אני כותבת על זה בספר דרך אגב, איך לא מתייחסים לי? אני יודעת שאת עוסקת בתחומים שונים, כתבת ספרים, תרגמת ספרים, עשית סרטים, אבל עכשיו אני רוצה להתמקד בנושא טלי הסופרת. איך זה שאת כותבת שני ספרים בו זמנית, ואני יודעת שכתיבת ספר אחד זה קשה, ולהוציא אותו, זה כמו לידה, בהבדל שבלידה יודעים מתי זה נגמר, ובכתיבה של ספר אף פעם לא יודעים מתי זה נגמר. הריתי את שניהם. קשה להסביר איך, אבל זה לא היה קשה, זה גם לא בדיוק לידת תאומים, מפני שהם שניים מאוד שונים. אחד הוא פיקציה, אחד הוא רומן, כאילו ספרות יפה, והשני הוא ספר עיון שהתחיל כמין יומן אישי שלי והתרחב להיות יומנם של כמה עשרות מבני דורי שהצטרפו בראיונות לספר ונהיו מין קבוצת תמיכה שלי. אז כשהייתי עם ספר אחד הייתי כולי איתו, כשהייתי עם השני הייתי כולי איתו, טוטלית, אני אדם טוטלי, כששקעתי, שקעתי.
הסופרת צרויה שלו אומרת שלכתוב שני ספרים בו זמנית זו ביגמיה. מה דעתך על כך? ממש לא, ואם זאת ביגמיה, אז אני ממליצה לעשות לגיטימציה לביגמיה. פשוט מאוד, היה לי כיף גדול לתזז בין שני מאהבים, אחד זה ואחד זה, שניהם שונים לחלוטין, שניהם סיפקו אותי בדרכים שונות, מילאו אצלי צרכים שונים לחלוטין, אז אני בעד ביגמיה. גם בחיים הפרטיים? חס וחלילה. זה כבר מסבך את העניינים יותר מדי. מה היה הטריגר להוצאה כל אחד מהספרים? לכל אחד היה הטריגר שלו. אחד היה, הטריגר של הרומן היה העבודה המרתקת והמופלאה שנשאבתי אליה במסגרת הפרויקט של סטיבן שפילברג של תיעוד ניצולי השואה. שם הגיבורה, התיעוד הופך אצלה לאיזושהי אובססיה, והיא עצמה דור, בת הדור השני לניצולי שואה. וזה צרב אצלי משהו מאוד מאוד חזק בדיסק, הפרויקט הזה של סטיבן שפילברג, וזה נתן לי את הרעיון לנושא של הרומן. הספר השני התחיל להיכתב כיומן אישי שלי, וכשפתאום הרגשתי שאני נכנסת לאיזשהו גיל שלישי, פתאום אני שמעתי שיש דבר כזה שנקרא גיל שלישי, ופתאום נחשפתי לפניו, והוא נראה לי ארוך עד בלי סוף, נראה לי שיש לנו תוחלת חיים עכשיו כל כך ארוכה, ואף אחד לא מטפל בקטע הזה של החיים, שיונג קורא לו אחרי הצהריים של החיים. הערב עוד רחוק, הלילה בכלל לא נראה בעין, האופק, מי ישורנו? כשאת עוסקת בזקנה, זה לא מדכא, זה נושא נורא קשה. את יודעת, הרבה שאלו אותי בדיוק את השאלה הזאת, ובהתחלה לא הייתה לי תשובה, אבל אני חושבת, אחר כך באתי עם איזושהי תשובה, עלתה לי תשובה, כשאתה עוסק במשהו קשה, אתה מסתכל למפלצת בעיניים, קל לך יותר להכניע אותה, קל לך יותר לקבל אותה. זה הכתיבה הופכת להיות טיפולית. ככה הרגשת? ממש כך, ממש כך. הרגשתי שהעיסוק שלי בנושא הופך להיות טיפולי, לעצמי. וככה הרגישו גם אחרים שראיינתי אותם, זה מעניין. כי זה אנשים שלא נשאלו על הנושא הזה אף פעם. וכולם במצב שלי, בגיל שלי, עם תוחלת חיים. ואת מרגישה שלא מנצלים את היכולות? לגמרי. לגמרי. על זה כן כותבים, אני קוראת מאמרים בעיתונים לפעמים. אבל כמעט שלא עסקו בנושא הזה. עוסקים המון בזקנה, אבל לפני הזקנה, יש לנו היום 20-30 שנה של טרום זקנה, מה שהפסיכולוגית ניצה אייל קוראת המבוגרים הצעירים. אנחנו מבוגרים צעירים. לא מבוגרים. פעם שמעתי את זה, חשבתי שזו בדיחה. זאת לא בדיחה, זה מה שאנחנו. יש לנו מרץ, יש לנו נפש צעירה, רוח צעירה, גוף צעיר, אנחנו עושים ספורט, אנחנו מטיילים, אנחנו עושים המון דברים, ואף אחד לא מתייחס אלינו. ויש ספרים בנושא הזה? ממש לא. ממש ממש לא. חיפשתי המון ספרות מקצועית. יש על הזקנה, ויש על אמצע החיים, אבל איזשהו פרק זמן מאוד מאוד ארוך, אף אחד לא מתעסק איתו. זה הפרק זמן שאנחנו נמצאים בו היום, כמעט אף אחד לא נתן עליו את הדעת. והיום אם תוחלת חיים כזאת ארוכה, אף אחד לא שואל אותנו מה אנחנו נעשה. יש לנו יכולות, וזרקו אותנו באמצע החיים. ואת מרגישה שלא מנצלים את היכולות? לגמרי. לסופר אהרון אפלפלד אומר שספרות זה מתחיל ונגמר בעצמך. אמירה כזאת נשמעת לי קצת קיצונית. מה דעתך על כך? אני לא לגמרי מסכימה עם זה. זה נכון שזה מתחיל ונגמר בעצמך, אבל אתה משתמש גם בחומרים שאתה רואה סביבך. אתה לא חי בבועה, אתה חי מסביבך, יש כל כך הרבה סיפורי חיים מופלאים, כל כך הרבה התרחשויות, אנשים מרתקים. אתה חייב להשתמש גם בחומרים האלה. אתה ספוג, אתה סופג. אתה סופג, אתה סופג, אתה מאבד את זה, אתה מבשל את זה, ואז אתה מוציא את התבשיל החוצה. התבשיל הוא לא רק שלך, הוא של כל מה שקלטת סביבך. היה תענוג לשוחח איתך. תודה. יש דברים שרציתי לומר,
אחד הדברים הנפלאים שגילינו אצלה, זה היה כישרון המשחק שלה, שאף פעם לא ידענו שיש לה כישרון כזה. בסרט כביסה של פעם, היא שיחקה את הכובסת הקורדית, כל כך הזדהתה עם הדמות שלה, שכשהיא כיבסה את הכביסה, התחילה לשיר, שיר שאו שהיא המציאה במקום, או שהיא זכרה אולי שהכובסת שרה. ואנשים פשוט לא האמינו שזאת שושנה. אחת הבנות שאלה אותי, תגידי, מאיפה השגתם את הכובסת הקורדית הזו? הבאתם אותה מירושלים? היא בקושי רב האמינה שזאת שושנה. כשהייתי ילדה קטנה מאוד, היה לי חלום מאוד גדול מה לעשות כשאני אהיה גדולה. ואני זוכרת שהייתי בכיתה א', ב' אולי, המורה שאלה, מי יודע מתי רואים את כוכב השחר? כל הכיתה אמרה, בלילה, ואני הצבעתי, לא, לא, כשזילפה באה. כשהמורה שאלה, מתי היא באה? אמרתי, בבוקר, כשעוד קצת חושך. מי זאת זילפה? זילפה זו הכובסת שלנו, שהייתה באה אחת לחודש, לעשות את הכביסה של הדברים הגדולים, והיא נראתה קורדית, תמירה, לבושה בתלבושת המסורתית, והיא הייתה מגיעה, שמענו טוק טוק טוק, על הבוקר פוקחים עיניים עוד חושך, היום זה המאורע הגדול. זו הכביסה שעושים של כל הדברים הגדולים אחת לחודש. בוקר טוב זילפה. סבח אל חיר. סבח אל נור. אני מקווה שהיום יהיה יום יפה. כן, צריך שמש, שיתייבש לנו טוב. טוב, אני מתחילה. ولا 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 حلصنا ولا סוף כל סוף הגענו לרגע המיוחל, הולכים לתלות את הכביסה. הכל התנהל בחצר הבית ואין מקום לתלות כביסה בגדולה כזאת בחצר הבית. נמצא פתרון, תולים בקרבת מקום שהוא מקום ציבורי על הבור. בשכונות ירושלמיות תמיד היה בור מים לאגירת גשמים, שאנשים שעוד לא היו להם מים זורמים בבתים באו ושאבו מים. אבל זה לא רק בור, זה משטח ציבורי מעוצב, ואנחנו הילדים נורא אהבנו לשחק על הבור. עכשיו אני מבינה, אצלנו תלו על הגג. אצלנו בתל אביב כולם מתחו את הסדינים במפות. למה? כי אחרי שתלו אותם, אחרי שהם היו יבשים, היו קצוות. ואז שני אנשים עמדו משני הצדדים, מתחו כל אחד לכיוון אחר, והסדין התיישר. בסדינים של אצלנו בירושלים לא היו קצוות. לא עשינו את זה. אתם אנשים מיוחדים הירושלמים. כשהייתי קטנה, כל כך חלמתי להיות כובסת. חשבתי שזה כזה כיף לשחק במים ולשיר. מה יותר טוב מזה? إلباب إلباب إلبيت والبيت אבל בגלל הטכנולוגיה הזו והמכונה הזו נגמר לי החלום. שושנה גם התנדבה לעזור
כדי לאסוף את הסרטים, כדי להביא אותם לשידור. היא מאוד תמיד שאפה קדימה, והיא אמרה לי בשלב מסוים שהיא הייתה רוצה ללמוד לערוך, כי כל הקבוצה כבר יודעת לערוך והיא נשארה מאחור. אחרי שנה שנעדרתי, היה תענוג לחזור. קודם כל, קיבלו את פניי החיוכים היפים. כן. קודם כל, קיבלו את פניי החיוכים היפים של ישי, ואחר כך נהניתי בחברה ובשיעורים המעניינים. אוקיי. אני לא אוותר על החוב הזה. נהדר. חבל ששירת חייה באמצע נפסקה.